הפרדס מהווה סכנה אמיתית ומיידית לביטחון השר ובני משפחתו ולביטחון המדינה. מה יכול למנוע ממך להיכנס לפרדס? להגיע לכאן, לאסוף מודיעין, לזרוק רימון, אני לא יודע מה עוד. לפיכך, אין מנוס מלהורות על עקירת העצים בהקדם האפשרי. بيرا هي الاشي الوحيد اللي ورثته عن المرحوم ابوي ولا مصار الدنيا كلها بتعودنا عنه اطلع منهم اطلع منهم توفات اوكي مش خنا قد ايتصيم شلا لا شبك ايش مشو نقدام بس لي سمح لنا صار شنو منه على بيتخون اسرائيل مفخخ مكام الليمونين لو مفخخ مش شوم دبر وما اف احد ما انت لو كوري تونين ما اسم شلا سلمى انا ايتامر אתה חושב שאתה יכול להילחם נגד המדינה הזאת? מדינת ישראל נמצאת תחת איום קיומי ואתם מתעסקים עם לימונים. שליחת לבוא בשעה האחרונה, תחביע פה מישהו! We'll compensate the lady for all the losses, but we don't have a choice in the matter. אתה שר הביטחון, אתה יכול לבטל את ההחלטה הזאת. נניח שאני מבטל את ההחלטה, מה קורה אז? יבוא מישהו, יעמוד פה מתחת לבית וירבח כדור? I wish I could be a better neighbor to her. It's too much blood and too much politics and there's a lemon grove between us. חייב להיות פתרון אחר. 3,000 שנה, מחפשים פתרון, לא מוצאים. נו, אז אולי הגיע הזמן באמת.